שלום רב לכם, חיילים יקרים, אנחנו עומדים לפני פרשת קדושים. הפסוק הראשון של הפרשה אומר כך: דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו. קודם כל, המוסר קדושה זה לא איזה משהו רחוק, דמיוני, ואיזשהו נזיר שמתבודד בהרים. כל עדת בני ישראל שייכים לזה. ויותר מזה, פרשה זו נאמרה בהקהל, פרשה זו נאמרה בציבור, לא יכול להיות קדוש מנותק. לא יכול להיות יהודי, שיגיד, אני בשביל להיות קדוש עכשיו מתנתק מהציבור, הולך לי למגדלי השן שלי. אתה רוצה לבטא קדושה? תדע לך שאתה צריך להיות חלק מהציבור. ורק אם תהיו ביחד, הקדושה האמיתית שלנו תצא אל הפועל. זה לימוד גדול מאוד. ומתוכו אנחנו נכנסים אל הפרשה שבאה ומלנעת אותנו. אז כשאני אגיד לך, מה זה קדושים תהיו? זה לא מיסטיקות, זה לא התבדדויות בערים, זה חסד, נתינת, נתינת, נתינה מהקציר לעניים, למשל, לא תכלה פעצותך, למען דברים נוספים שקשורים אל החסד, אל ההטבה, אל חפץ ההטבה. לא תלך רכיל בעמך. מה זה אומר לא תלך אכיל בעמך? זה אומר שאם אנחנו רוצים לחיות חיים קדושים, לא נדבר אחד על השני רע. לא נדבר אחד על השני מאחרי הגב. נגיד, אפשר לדבר, אפשר להגיד לדבר אחד, אחד עם השני, בכבוד. השיא של כל הפרשה, אותו פסוק מופלא, ואהבת לרעך כמוך. ככה, אומה שנמצאת ביחד. וחי החיים של אומה ומבינה שכל אחד הוא איבר בתוך האומה, כמו שאני אוהב את הגוף שלי. ולעולם יד ימין ויד שמאל שלי לא רבות אחת עם השנייה. ואני אוהב את שתי הידיים שלי, אחת ימין אחת שמאל. אני גם אוהב את כל הסוגים בעם ישראל. ואין לי, אל כל אחד יש לי את האהבה הגדולה ואת הידיעה שבזכותו לי יהיה טוב. וגם הפוך. ולכן כל אחד רוצה להיטיב את חלקו בתוך, בתוך הציבוריות. כמובן שזה מגיע לעוד רבדים, לעוד תחומים, כמו למשל, לפני עיוור לא תיתן מכשול, שזה אומר זהירות גדולה מאוד מלשים רגל למישהו שלא בעניין, שלא מבין מה קורה, לא עיוור ממש, גם עיוור זה מישהו שלא יודע שיש לו איזה, מחכה לו איזשהו, איזושהי מהמורה, ואתה... אפילו מאפשר לו להגיע לשם, ולא אומר לו, הופ, שים לב, אם תלך לשם, זה עלול להגיע לשדה מוקשים. אחריותנו, חובתנו, זה מסביר לנו חזרה מה זה אצלנו להיות קדושים. זה להיות קדושים בארץ, זה להיות ברעות, בנאמנות, באחווה, בידידות, בקשר של איש אחד בלב אחד.